אז מה קורה אנשים? אתם בערוץ חמסין, רק דברים הזויים אני מביא בערוץ הזה. והיום אני רציתי להראות לכם מוצר ממש מגניב. הזמנתי אותו מ-eBay, אבל גם רציתי לשים לכם קישור למטה, אבל לא מצאתי איתה כבר את המוכר, ומוכר היה החנות שלו סגור, ולא מצאתי כזה משהו בדומה אפילו בכל ה-eBay. אז תסתכלו על המוצר עצמו, זה מוצר אנטי-סטרס. אני כבר פתחתי אותו, למה? כי רציתי להכניס סוללות ולראות אם זה באמת עובד. אז מה הקטע? אנחנו לא נעשה אנבוקסינג, אנחנו נעשה סקירה עליו, ממש איך הוא עובד ומה האיכות שלו. תסתכלו איזה, איזה פרצוף יש לו מצחיק. אפשר גם ככה לעשות ככה, אבל מה, כמו כל הישראלים אוהבים לצעוק ולהרביץ, הדבר הזה יעזור לנו להוציא את כל העצבים. אז משהו בו נוציא, כמו שאתם רואים אפשר להדביק אותו על השולחן ככה שברגע שאתם תרביצו הוא לא יזוז. הנה, הסתכלו, מנסה אותו לזוז, לא זז. אוקיי, אז מה שעושים? פשוט מביאים לו סטירות, או סטירות או כאפות או בוקסים. הנה, מהבוקס דווקא זה אף לא כל כך, אולי אם צריך נשים פה קצת את הריר להדביק את זה, אז אולי זה לא יזוז. אוקיי, אנחנו ממשיכים. האמת שמה שאני רואה פה ממה שהוא עשוי זה יש פה איזשהו חיישן שברגע שנוגעים בו הוא צועק ועושה קול. לפי הרגשה שלי יש פה קפיץ פה והכל זה, זה סתם צמר גפן, אבל ממש עשוי כזה איכות טובה. אנחנו עושים לו עם הצד המעליף, מביאים לו. אוקיי, ממש דבר מעניין, אני גם ממליץ עליו, אם אפשר לשחק איתו 10 דקות, רבע שעה ככה, אם לא נמאס לכם, אז כן, בבקשה, יכולים להביא. גם נראה לי, אם אני לא טועה, ראיתי כזה בארץ, עולה בערך 120 שקל, כרגיל, שתיים ממש עולה בחול. אז אוקיי, חברים, אהבתם את הסרטון, תשימו לי לייק, תצטרפו לערוץ, הכי חשוב, כי אין הרבה סאבים, אז כמה שיותר ככה יהיה יותר דברים. ונתראה במוצר הבא, בסרטון הבא. ביי ביי.